הלאה. בואו, מה נקרא? רוצים את הפרק על הבחירה החופשית? יאללה. כולם רוצים בחירה חופשית? אז על הבחירה החופשית, נו. בעמוד, בואו נתחיל מעמוד 164. זה ארוך, תחילות. לא, יש פה כמה פרקים על בחירה חופשית. בואו נתחיל מהקצרים ואחר כך נתקתק את הארוך. יאללה. יאללה, בחירה חופשית. האם באמת אין בחירה חופשית? מי אתה באמת? מי קורא? אתה תקרא. עמוד, רגע, חלק ראשון, עמוד 164. כן, קרא. לפעמים נדמה לאדם שאין לו בחירה חופשית, משום שהאדם מבין שהוא חלק מהמציאות, ושכל דבר שהוא עושה, זאת בעצם המציאות עושה דרכו, ושהוא עצמו אין לו בחירה חופשית. או שהאדם מבין שהוא בתוך חלום, ושרק זה שחושב את החלום, רק הוא מחליט מה קורה בחלום וכו'. ואז בטעות נדמה לאדם שאין לו בחירה חופשית. אוקיי, אז זה עובד ככה. לפעמים נדמה לאדם שאין לו בחירה חופשית. עכשיו, למה נדמה לאדם שאין לו בחירה חופשית? אז כתוב ככה, דבר ראשון, משום שהוא מבין שהוא חלק מהמציאות, ואז הוא מבין שכל דבר שהוא עושה, אם אני חלק מטל, אם אני נגיד גלגל ברכב, אז מי גורם לי לזוז? הרכב, לא אני. אם אני חלק מהמערכת, אז כל פעולה שאני עושה זה בעצם ביטוי של המערכת. אם אני נקודה על משהו, אז מי שמפעיל את המשהו מפעיל גם אותי. אז הוא אומר, אז אין לי בחירה חופשית. זה סיבה ראשונה. בן אדם אומר, אם אני חלק מהמציאות, אז כל דבר שאני עושה, זה בעצם המציאות עושה דרכי. זה לא אני, מי אני? הוא יש לו ענווה, הוא אומר, מי אני? אין לי בחירה חופשית. עכשיו, או אופציה נוספת שזה דומה, שבן אדם אומר, הבן אדם מבין שהוא בתוך חלום, כי אתה מבין שבסופו של דבר, כל המציאות הזאת זה כמו איזו מחשבה אחת של משהו אחר, אז אתה אומר, אם אני בתוך חלום, אז ממילא, אני אין לי בחירה. מי שחולם את החלום הוא בוחר מה אני אעשה. נכון? הגיוני? ואז בן אדם מגיע למסקנה שאין לו בחירה חופשית, בטעות. ואז הוא אומר, מה אתה רוצה ממני? אין לי בחירה חופשית. אני לא חווה את זה בעיון. חכה, לא יודע, אין לי מושג מה כתוב פה. אוקיי, תכף נראה, מה שכתוב פה זה טעות. אוקיי, אז תסבירי את. למה שתי הסיבות שבן אדם חושב שאין לו בחירה חופשית? קודם כל, כי לא בא לו לקחת אחריות, זה לא כתוב פה, אוקיי? אפשר? מה בראש שלך קופץ? כן, לפי דעתי, לפי דעתי. לפי דעתי זה מאוד לא בלי להבין, נגיד, שאני חלק ממערכת, אז כנראה יש משהו אחר שמפעיל אותי. אבל בתכלס... למה כנראה? למה כנראה? למה כנראה? הגיוני, אם אתה חלק ממשהו, אם אתה, דוגמה, נגיד אתה טבעת על האצבע, ומישהו ואתה זז, למה אתה זז? כי מישהו הזיז את האצבע. וזה שרצית לפני כן לזוז, זה לא אומר עדיין שאתה בחרת לזוז. זאת אומרת שמישהו בחר שתרצה לזוז, ומישהו גם מזיז אותך. אתה חלק, אתה לא המנגנון, אתה חלק, אתה נקודה במערכת. נכון. נכון? זאת אומרת, אתה לא בוחר. זה נדמה, זה בטעות נדמה שאתה לא בוחר, כן. יצא בחצית. כן, וגם מהצד של החלום. אוקיי. אבל בתכלס בפועל, אם באמת העונה הזאת הייתה באמת מושלמת, אז הכול היה טוב. כי אם אני משהו אחר מפעיל אותי, אם באמת היית משוכנע שאין לך בחירה חופשית, אז לא היית שאלות. אבל אתה לא משוכנע. אתה אומר, אין לי, אז אתה מתלונן. מה אני צריך לעשות? אבל אם היית חושב שאין לך, לא היית מתלונן. החלק שחושב שיש לך הוא זה שמתלונן. אבל יש בכל מיני צדדים. בוא נקרא מה כתוב. ועל האדם לדעת, קרא. ועל האדם לדעת את האמת, שעד שלא ברור בשלמות מהו האני שלו, ומהו האני שחושב שמפעיל את האני שלו, ומהו העני הראשון שמפעיל את הכל, עד שהדבר הזה לא ברור לאדם בשלמות, שאין שלמות אחריה, עד אז האדם לא באמת יכול להיות בטוח, שבאמת אין לו שום בחירה חופשית כלל. כי תמיד יכול להיות שבצורה כלשהי, דווקא הדמות שבתוך החלום, היא זו שאחראית לגורלה, ואולי היא זו שגורמת לה, וזה שחושב אותה, לחשוב אותה בכל. מה כתוב פה? פה כתוב כזה דבר, אתה צריך לדעת את האמת. אתה חושב שאין לך בחירה חופשית, יכול להיות שאין לך, אבל כתוב פה משהו כזה, כתוב. על האדם לדעת את האמת, שעד שלא ברור לך בשלמות, שאין שלמות אחריה, כאילו עד שאתה לא סגור על זה מכל הצדדים, מכל הכיוונים, מכל האפשרויות, עד שאתה לא מבין בדיוק מי זה האני שלך, שאת אומר אני, מה זה? כי הרי השאלה, האם יש לך בחירה חופשית, הכוונה אם יש לי בחירה חופשית, אבל מי זה זה ששואל אם יש לו בחירה חופשית? עד שלא ברור לך מי אתה,
ומי מפעיל אותך? ומי מפעיל את כל, ומי מפעיל את זה שמפעיל אותך? כי גם תגיד, כן, ברור לי שאלוהים מפעיל אותי, ומי מפעיל אותו? עד שאתה לא מבין, עד הסוף, איך זה פועל, אל תתנער מאחריות. כאילו, אם תגיד, אני מבין בדיוק מי הראשון, מי השני, מי השלישי, למה הוא פועל, איך הוא פועל, עד שלא סגור לך כל התמונה, אתה לא יכול בטוח. למה? כי תמיד יכול להיות שאולי יש לך קצת בחירה, אולי יצרו לך בחירה, אולי איכשהו נתנו לך בחירה, אולי למרות שאתה חלק יש לך בחירה, אולי אתה, נגיד שיש טבעת על האצבע והאצבע זזה, אולי הטבעת גרמה לאצבע לזוז. אולי הטבעת גרמה לאצבע לזוז. אולי הדמות שבתוך החלום היא אחראית לגורלה, ואולי... כי למה זה אומרת? כי יכול להיות שהאצבע תזוז, נגיד שיש פה טבעת, נגיד יש טבעת, עכשיו יכול להיות מצב שהאצבע תזוז והטבעת יישאר פה. אולי באמת זה אחראי לגורלו וכל אחד בוחר בפני עצמו, אבל דבר נוסף שכתוב, אולי הישות שבתוך החלום היא גורמת לזה שחושב אותה לחשוב אותה. זאת אומרת, אתה צריך לדעת שמאוד יכול להיות שאולי אתה, בכלל מפעיל את אלוהים, אולי אתה גורם לאלוהים להחליט מה לרצות. אתה לא יודע, נניח שאתה חלק מהמערכת, נניח שאתה בתוך חלום, אבל אולי אתה בתוך החלום מחליט לו מה להחליט לך. עכשיו, עד שאתה לא מבין בדיוק מי אתה, מי מחליט, למה מחליט, איך מחליט, מי הראשון, מי השני, יש ראשון, אין ראשון, עד שאתה לא סגור מכל הצדדים, אל תהיה בטוח שאין לך בחירה. כן. ואיך אתה יודע שאחרי שחקרת, נניח, ויש לך כל מיני הגדרות וכל מיני תובנות שהגעת, איזה הראשון, זה השני, זה השלישי, שזה הוא הנכון? התשובה היא שאתה לא יודע. Okay. כי אם יש לך עדיין שאלה, okay. אז אתה לא יודע. Okay. כשתדע, אתה לסגור. כשתדע, אז לא תהיה לך שאלה. זה בדיוק מה שאמרת עכשיו, אמרת את האמת. כל זמן שאתה אומר איך אני אדע שמה שהבנתי נכון, זה סימן שעוד לבנת עד הסוף. אתה לא אמרתי כלום, עוד לבנת עד הסוף. הבנת, אבל לא עד הסוף. יפה, והכל יכול להיות, קרא. והכל יכול להיות. לא ניכנס כאן לכל האפשרויות שיכולות להיות. שימו לב, רגע, שימו לב. והכל יכול להיות, ולא ניכנס כאן לכל האפשרויות שיכולות להיות. זאת אומרת, בתכלס אפשר למצוא מלא אפשרויות. יכול להיות שלאלוהים יש בחירה, ולך יש בחירה ביקום מקביל. יכול להיות שאלוהים זה ישות בפני עצמה ואתה בפני עצמך. אפשר להביא מלא צורות איך יכול להיות שיש לך בחירה. אבל מה שכן, אל תהיה בטוח שאין לך. כן, אבל כן אומר... שעד שאדם מבין בשירות מוחלטת מי הוא באמת, אם הוא מפעיל אותו באמת, ואם באמת הוא שתי ישויות נפעלות, או שאולי זאת ישות אחת ממש. כי אולי זאת ישות אחת ממש, זה כמו, לדוגמה, מי מחליט לזוז עכשיו? האצבע, או היד, או הגוף, או אני, או המציאות. עכשיו, מה זה מי מחליט, האצבע או היד? זה אותו אחד, מה זאת אומרת? זה מישהו אחד החליט, זה לא האצבע החליטה, או הציפורן החליטה. זה אחד זז. אז למה אתה אומר שאין לך בחירה? אולי אתה אחד בכלל. אולי זה אתה כאלוהים מזיז את הכל. אל תהיה בטוח שאין לך, עד שאתה נאמין בדיוק, כי אולי יש לך. ומה שאני טוען זה שאתה בכלל אלוהים ושיש לך. כי זה אחד שמוזיז את הכל. עכשיו זה לא יכול להיות שזה אחד, כי יש הרבה. אבל אף על פי כן זה אחד שהוא מפעיל את הכל וזה אתה. זה היה מקום שהדלת הזה שאנחנו צריכים לעבור. נניח. נניח. עד וכולי, אוקיי. וכולי, עד שהעניין הזה לא ברור לאדם בשלמות, הוא לא יכול להיות בטוח בכך, שלאמת אין לו בחירה חופשית, כי אולי יש לו, ואז האדם ממשיך לחפש אותו. יפה, אז מה זה אומר? זה אומר שתדע לך שלמרות שיש לך מלא טיעונים ומלא הוכחות שאין לך בחירה חופשית, עד שאתה לא מבין את כל המנגנון, מההתחלה עד הסוף, עד שאתה מבין מי קיים, למה קיים, איך קיים, למה רוצה, איך רוצה, לאלוהים עצמו יש בחירה, אולי לאלוהים עצמו אין בחירה, עד שאתה מבין את זה עד הסוף, אתה לא יכול להיות משוכנע בשום דבר לגבי הבחירה שלך. זה, הבנו את הנקודה הזאת?